מפעיל כתמם. הרוב לא באמת מבינים מה זה אומר. להיות מפעיל זה תמיד להיות מוכן. להצליח להסתגל מנטלית לכל סיטואציה שתידרש אליה, ולדעת שהמילה שלך היא זו שתכריע בשדה הקרב. רגע, יש הציעה, מעניינת ודאי, חדל, תעצרו את התקיפה. קיבלתי. להיות מפעיל זה להבין שאתה חלק ממערך מתקדם, שלוקח חלק מרכזי בפעילויות הכי משמעותיות של צה"ל, ופועל 24/7 למען ביטחון המדינה. להיות מפעילה זה לשאוף למצוינות. להביא לידי שלמות כל פעולה ופעולה, כי את יודעת שבסוף האחריות להצלחת המשימה מוטלת על כתפייך. אופה, שיגור. תהיה טובה. יש פיצוצי משנה. להיות מפעיל זו תחושת הסיפוק בכל פעם כשאתה שומע מלוחמים בשטח שבזכותך הם הרגישו בטוחים. אם אתם עליהם אז אני רגוע כי ירו בנו. אתה יכול להיות רגוע, אנחנו מעליך. אנא מטרה. אתה שי. זה מטלר. יש לנו פה עכשיו שני אנשים שהולכים. ראיתי שיגור. להיות מפעיל זה להיות חלק ממשפחה לוחמת. זה לדעת שבכל סיטואציה ובכל רגע, החברים הכי טובים שלך יעמדו לצדך. להיות מפעיל זה להיות בכל מקום ובכל זמן, ולהשפיע על המערכה פעם אחר פעם. להיות מפעיל זו זכות.